היי, שלום לכולם, ברוכים הבאים לסרטון חדש. היום אני מכין סינרול גבינה, מתכון של סיגל ברמר מאתר אפייה ביתית. טעים נהדר, נשנוש נפלא, בואו מיד נצא לדרך. אוקיי, אז בקערת המיקסר שמתי קילו קמח, אני מוסיף 30 גרם שמרים יבשים, מערבב קלות, מחדיר את השמרים לתוך הקמח, נוסיף חצי כוס סוכר, חצי כוס שמן, שלוש ביצים, שתי שקיות של סוכר וניל, שתי שקיות של סוכר וניל, מאה עשרים גרם חמאה בטמפרטורת החדר וכוס וחצי של מים פושרים. הדבר היחיד שלא שמתי ומופיע במתכון זה כפית ליקר אמרטו, פרנג'ליקו, ויתרתי על זה, גם לא היה לי. אוקיי, אז עכשיו אנחנו נלוש את הכל ביחד עד שאני אקבל בצק אחיד, אני שם את הבלישה ומתחיל ללוש במהירות נמוכה, כאמור עד שנוצר לי בצק אחיד. אופס, תמיד אני שוכח משהו, גם כוס אחת של חלב. עכשיו אפשר להגביר טיפה את הקצב, אז אל תשכחו כוס אחת של חלב. זאת הסיבה שכדאי לסדר תמיד את הדברים מבעוד מועד, ואז אם אתה פספסת, אתה פתאום קופץ לך הדבר הזה שלא הוספת אותו למתכון. אני מגביר טיפה את הקצב על מנת שהבצק יאסף ויקח גם את הקמח מלמטה. לאחר שכל הבצק התערבב וקיבלתי מסה אחידה, אני לש עוד כמה דקות. סיגל אומר, מציינת את זה במתכון שלה, אבל חייבים לפתח את הגלוטן וללוש מספר דקות, לפחות 5 דקות אנחנו נלוש את זה ככה, אוקיי? אחר כ-5 דקות של לישה נפסיק את פעולת המיקסר, קיבלתי בצק גמיש ואחיד, תראו, נמתח גם יפה. אני משחרר אותו עם ידיים לחות מהבבלישה ומשאיר אותו כאן מכוסה במגבת או בניילון נצמד או בניילון נצמד עם מגבת לתפיחה של לפחות שעה. בואו נכין את המילוי. אוקיי, בעוד הבצק תופח לו, אני לוקח קערה, שופך לתוכה 750 גרם גבינה לבנה, לא מוצאים קופסה של 750 גרם, בדרך כלל יש את זה בשבועות, זה 9% דרך אגב, אז אפשר לקחת אחת של 250, של 500 ועוד אחת של 250, גם חברות שונות, זה לא משנה, אבל 9%. סליחה על הצלצולים ברקע. נוסיף כוס אחת, יש לי 3/4 כוס של צימוקים, במתכון המקורי צימוקים לבנים, כאן שחורים, זה מה שהיה לי, שתי קופסאות של שמנת, במתכון, בוא נראה רגע, 27%, זה 15%, גם מספיק שומני,
קחו בחשבון שיש גם שמנת של 9%, אז הלכנו פה על האמצע. מה עוד? 4 כפות של קורנפלור. שמתי כפות ככה בינוניות, לא שטוח ולא גדוש. סוכר, 6 כפות של סוכר. אחרי זה תתאמו, אפשר להוסיף עוד. ו4 שקיות של סוכר וניל. מישהו מציק לי בוואטסאפ. ועכשיו אני ארבב את הכל למסה אחידה. בואו נראה רק ששמנו הכל. כרגיל, לא שמנו הכל. שקית אחת של פודינג בטעם וניל. כזאת. ואני מערבב. עד שאני מקבל מסה אחידה. כמות גדולה, אבל יש לנו גם כמות גדולה של בצק, אל תשכחו. תערבבו טוב טוב. בעיקר תדאגו שהקורנפלור לא ידבק לו שם למטה. חשוב. וכמובן גם אבקת פודינג. חשיבות שלהם, דרך אגב, זה במיצוק של התערובת הגבינה. אין כאן ביצים במילוי, אז אבקת פודינג והקורנפלור יעשו את העבודה. עד שהבצק יתפר, אפשר לשמור את זה במקרר. עכשיו אנחנו ממשיכים לאשטרויזל. קערה קטנה, 50 גרם חמה, חצי כוס קמח, 3 כפות של סוכר, 1 של סוכר וניל, 4 במתכון הזה כמות של סוכר וניל שלא השתמשתי בה מהודי, כפית של תמצית וניל, יש לנו כבר כפית. בואו נראה אם שמנו הכל. כף מים. אוקיי. ועם היד אנחנו נשים את זה ביחד עד שאנחנו מקבלים פירורים קטנים כאלה. זה השטרויזל. אם אתם רוצים שהתהליך יהיה מהיר יותר, תמיסו מעט את החמאה. זהו, אתם רואים שמתקבלים פירורים, הגודל לא חייב להיות אחיד. נוסיף עוד קצת קמח כזה נהיה קצת בצקי. אם זה נהיה בצקי אתם לא רוצים להוסיף עוד קמח, עכשיו פשוט תכניס את זה לעשות גוש, תכניס למקרר ואחרי זה אפשר לגרד את זה על הסינרולים. ממש קיבלנו כאן גוש.
ולא פירורים. אז כך אחרי נעשה, נכניס את זה למקרר. לפני זה אני אנסה להוסיף עוד קצת קמח. עוד כף. עדיין הוא די דביק, אבל החמאה. אז תעשו בדיוק מה שאמרתי, נכניס את הגוש הזה למקרר עד שאנחנו נצטרך אותו, ואז או עם הידיים נפורר, או עם פומפייה, עם החלק הגס. בסדר? דבר אחרון ששייך להכנות המוקדמות זה הסירופ. אז אני שם 3/4 כוס סוכר. תכינו לכם סיר קטן. 3/4 כוס סוכר, כוס מים. ושתי כפיות של מיץ לימון. אנחנו מבשלים את זה על הגז עד רתיחה, ומרגע הרתיחה להעביר ללהבה קטנה ועוד 5 דקות, ולהוריד מהאש ולתת להתקרר. בסדר? תוך כדי בישול הסירופ אני מנער או עם כפית מערבב על מנת להמיס את הסוכר. אוקיי? אז שוב, הנה אתם רואים את זה כאן, להביא לרתיחה, נוריד להבה לעוד 5 דקות. כרגע אפשר להבה גדולה, אחרי זה אפשר להוריד לבינונית. בסדר? טוב, עוד כמה הכנות. כאן על השיש סידרתי לי נייר אפייה ועליו פיזרתי קמח. שקשקתי גם ביצה אחת עם כפית מים. וכאן הכנתי לי מספר תבניות אפייה עם נייר אפייה עליהם, עליהם אני אניח את הסינרולים. תכף אנחנו מתחילים, מחכים שהבצק יתפחות קצת. טוב, תראו איך שהבצק תפח לו בתוך שעה בחמימות של הקיץ. אז אנחנו נחלץ אותו החוצה. עם קצת קמח ליד, פשוט אפשר לשפוך אותו החוצה. עם המרית שאריות הבצק שנדבקו. איזה יופי של בצק, זה חבל על הזמן. כל כך גמיש ונוח לעבודה. זהו, גם הסירופ שלנו כבר רתח. סיבוב אחרון. הסירופ רתח, אני אנמכתי את הלהבה ונותן לה עוד 5 דקות. עכשיו לגבי הבצק, בואו נראה מה מצבו. אני קצת מוציא לו את האוויר. תשמרו לכם קמח בהישג יד. אוקיי, איזה יופי של בצק, פשוט תענוג, תראו, באמת, סיגל, כל הכבוד על הבצק הזה. עכשיו אני אחלק אותו ל4 חלקים, ננסה לעשות ממנו כדור, למרות שהוא גדול, נשים עוד קצת קמח עליו. נכדרר אותו. אוקיי, בואו נחלק אותו. 4 חלקים. יש לי איזה קלף.
שהם לא חייבים להיות שווים. בעצם מכולם אנחנו נעבוד. שימו את אלה שאתם לא עובדים איתם בצד, יש את האזור קצת מקומח, לעבוד פה עם הרבה קמח, ותכסו אותם שהם לא יתייבשו. מגבת, נכסה אותם, ואחד שאני עובד איתו נביא אותו לנייר אפייה. תראו, לבד מתרדד רק עם הידיים. זה יופי, פשוט תענוג. קח מערוך, עוד קצת קמח, ואני מרדד בערך לגודל של הנייר אפייה. כל הזמן העבודה מכם והלאה, פשוט ללחוץ. שימו לב שהוא לא ידבק, אתם יכולים להפוך אותו מצד לצד, לוודא שהוא לא נדבק. רוצים לקבל מלבן כזה נחמד. כמובן שככה אני אעשה עם כל הבצק, כל השלוש יחידות הנוספות שנמצאות כרגע בצד ומחכות לתורן. זהו זה. תן לו להתקרר. עכשיו אנחנו נוציא את הגבינה, תערוב את הגבינה, ואני פשוט מורח רבע מכמות הגבינה על הבצק בצורה יפה, ותשתדלו שתהיה גם אחידה ושתגיע לכל הפינות. יש לנו דתי די ויותר גבינה, אז תהיו נדיבים. אתם שמים לב שהגבינה נעשתה מוצקה יותר, סליחה, בזכות הקורנפלור ואבקת הפודינג. בערך רבע מהכמות, אוקיי? איזה יופי. יש מתכון טוב, פשוט כיף לעבוד איתו. זהו. עכשיו אני מגלגל לרולדה מהקצה, מהצד שלי, ממני. וקדימה. עכשיו נמשוך אליכם את הנייר אפייה עד שאני מקבל רולדה שלמה. זהו, אפשר להזיז אותה טיפה. ואנחנו עכשיו הולכים לקטע של החיתוך. קרתי לכם את המגש עם נייר אפייה. יכולים לנסות לתת לה שוות לצורה אחידה, ופשוט אנחנו חותכים עכשיו פרוסות עובי של 3 סנטימטר בערך. ומניחים על נייר אפייה, כל פעם הצד של החיתוך יהיה כלפי מטה, קחו רווח כי הם עוד יתפחו. אתם מצליחים לראות, נכון? איך שאני מסדר אותם. כך למעשה אני עושה עם כל הרולדה, עם כל הבצק, כל הגושי בצק. אני מכין רולדה אחרי רולדה,
נשים פה הרבה הרבה סינרולים. אפשר לחתוך מראש, לא, כדאי יותר בכל זאת, זה נורא דביק. לעשות אחד אחד. הבנתם את הרעיון, נכון? עכשיו לטובתכם אני עוצר לרגע את התהליך של החיתוך ואני מורח פשוט על כל אחד ביצה מלמעלה, כל יחידה. כך אני עושה עם כולם. ומוציא את הגוש של שהכנתי, של השטרויזל, ושם על כל אחד כזה שמרחתי עליו כבר ביצה, אבל זה לא מרחתי, טוב, נמרח אחר כך. שם עליו כמה פתיתים כאלה של שטרויזל. אתם רואים שהשטרויזל באמת התקשה. כך אני עושה עם כולם, אוקיי? ואני נותן לזה לתפוח, לא מכוסה, כי זה ידבק, במשך חצי שעה. כך אני עושה עם כל הבצק, אותו תהליך בדיוק. אני ממשיך לי כאן לחתוך, ובינתיים אני מדליק תנור ל-180 מעלות, צו טורבו, ואני אמשיך לי כאן עם יתר הסינרולים. צריך הרבה תבניות אפייה, קחו את זה בחשבון, ושוב לקחת מרווחים, כי הם תופחים. אוקיי, עכשיו אני ממשיך פשוט עם האחד הבא, אוקיי? אם אין לכם מספיק תבניות, תעבדו פשוט בנגלות, אין מה לעשות. בעוד הנגלה הראשונה תופחת לה, אנחנו מכינים את היתר. וככה, יש למשל 3 תבניות, זה הכל. תבנית מוכנה, נכנסת לתנור למשהו כמו 25 דקות, כאמור תנור שחיממנו מראש ל-180 מעלות, או עד שהמאפים משחימים. אוקיי, הגביניות הראשונות יצאו מהתנור, תראו איזה צבע. מיד אני מורח אותם עם הסירופ שהכנתי. תמיד סירופ חם, סירופ חם על מאפה קר, סירופ קר על מאפה חם, ככה זה נספג יותר טוב. מקווה שהסירופ אכן יספיק לכל הכמות הזאת. זהו, עכשיו אני אפנה אותה מכאן על מנת להשתמש בתבנית, כי עוד מלאכה רבה לפניי. זהו, אבל אני אפרד מכם. כמו שאתם רואים, סינרולי גבינה נפלאים של סיגל ברמר. כרגיל על הריח אין מה לדבר, כי אתם לא יכולים להריח, אבל הריח משגע. תודה רבה לכם על הצפייה, תודה לסיגל המקסימה. כנסו לאתר של האפייה הביתית, שפע של מתכונים נהדרים, ולהשתמע במתכונים הבאים. ביי ביי.